שלום לכולם, ברוכים הבאים, קוראים לי אורי ארד, שמח מאוד לארח פה את נטע ברגהאוס, שהיא חברה טובה ושותפה לדרך, ואישה שכל פעם, סיבוב שאני עושה איתה בחוץ, תמיד אני לומד עוד משהו חדש ומעניין. אמ, אז נטע, אני אתחיל אולי עם שאלה, ככה לפתוח את מי שעוד מתלבט אם להקשיב לנו או לא, ספר לנו איזה סיפור על מפגש מעניין שהיה לך עם בעל חיים ממתישהו. וואו, קודם כל שמחה להתארח. אה, וואו, אני ממש ממש אוהבת בעלי חיים, יש הרבה מפגשים מרגשים. אבל אני אספר אולי על אחד מהמפגשים שהיה מאוד, שממש הרגשתי שמלמד אותי ככה שיעור על הטבע, וזה היה לפני, אני חושבת, 7 שנים כבר. קיבלנו ככה איזשהו גוזל של דרור. דרור בית ככה נקבה שנפל מהקן ולא הצליחו להחזיר אותו, ואמרנו שננסה לגדל אותו, ובאמת היא רגע, אני הייתה רגע אצלנו. עוצר אותך נטע. מה זה כן. קיבלנו? אני בן אדם חי את חיי, מעולם לא קיבלתי גוזל. מי... אנחנו גרים במושב אלמגור. כשאני אומרת אנחנו, אני מתכוונת אליי ולאור, שאנחנו אה, חולקים ביחד את האהבה לטבע כבר 23 שנה. וכל פעם שקורה משהו, אם פתאום מישהו מזהה נחש, אז קוראים לנו לבוא ללקוט את הנחש, ואם יש איזושהי חיית בר פצועה, או כל דבר שקשור לאיזה אירוע טבע כלשהו, אז ישר קוראים לנו או מביאים את זה אלינו. מדהים. וככה אנחנו זוכים לעוד מפגשי טבע מרגשים, ברובם, לפעמים יש כל מיני, וזהו, אז ככה כבר, ככה הגיע אלינו בעצם המקרה הזה, ש... שבעצם ניסינו מה שאנחנו יכולים ככה כדי לנסות להכיל אותה ולגדל אותה, ולשמחתנו זה ממש הצליח בשלב הזה שהם ממש קטנים, אז זה לא תמיד עובד, אז זה היה מאוד מרגש שהיא באמת ככה תרשי לי רגע, התפתחה וגדלה. תרשי לי רגע לדייק אותך. אני עוסק בצפרות כבר 20 שנה וקיבלתי מאות פניות של אנשים שקיבלו גוזל. אני בדרך כלל אומר להם, ב100% מהמקרים, אם אתה מנסה לגדל אותו, אתה לא תצליח. אין לך את האפשרות, את האמביציה המטורפת שיש להורים שלהם להצליח לגדל אותם. אז הדבר שכדאי לך לעשות זה להחזיר לכן. אז אני רגע מחזיר אלייך. אז אני אגיד שקודם כל אנחנו בדרך כלל זה מה שאנחנו ממליצים, וגם ממש משתדלים להחזיר לה כן. כי זה הדבר החשוב, לתת להורים לטפל, וגם יש המון פעמים שזה מצליח, וההורים כן, יש איזושהי אמונה שאם נגעת בגוזל אז לא יגדלו אותו. מהחוויה שלנו לגמרי עם סנוניות פה בחוץ, הרבה פעמים החזרנו לקן והם המשיכו לגדל וזה עבד. במקרה הזה, נחסוך את הפרטים, זה לא יתאפשר בשום מצב. אז בעצם לא הייתה לנו ברירה, זה היה ברור או שזהו, היא מסיימת את חייה, או שאנחנו מנסים. ובגלל זה זרמנו עם הדבר. ובאמת מה שהיה מרגש בסיפור זה שבאמת היא גדלה והגיעה, הפכה להיות פרחונית, והגיע גם השלב שבו אתה שואל את עצמך, טוב, עכשיו היא אמורה ללמוד לעוף. אבל ההורים הדרורים לא פה, ואנחנו יכולים לנסות ככה להתאמן איתה, אבל כמה זה יעבוד. והיה קודם כל ממש מופלא לראות כמה שאחרי שהיא הגיעה לבגרות שלה והרגישה מוכנה, היא פשוט התחילה להתעופף בבית. זה היה ממש מקסים. ו... ואז הגיע הרגע גם שבו הרגשנו ש... שעוד רגע כבר צריך לשחרר אותה חזרה החוצה, שבעצם האומנה שעשינו עליה מסתיימת והיא צריכה להשתחרר. והיינו ממש ככה, היא ממש הייתה משוחררת אצלנו בבית. היה לנו גם חלק ממה שהיה מרגש, יש לנו בן שקוראים לו דרור, הוא היה אז בן שנה, הוא היה אוכל על המגש אוכל ככה מלפפון, אורז קינוע, והיא הייתה מנקרת יחד איתו. זה היה ממש חוויה מרגשת. ויום אחד ככה פתחנו את החלון בסלון, ממש פה לידי, ועוד לפני שעשינו טקס, אז היא פשוט ככה עפה לה החוצה. ואמרנו, וואו, איזה יופי. וזה היה רגשות מעורבים, מצד אחד מאוד שמחנו בשבילה, ומצד שני הרגשנו שזה קרה מהר מדי, לא הספקנו להיפרד באופן רשמי. אז ככה חלפו להם 3 שעות של רגשות מעורבים כאלה, ואז אחרי 3 שעות אור יצא החוצה לגינה, ופתאום הוא חוזר ואומר, תראו עם מי חזרתי.
וככה הדרורית איתו, ואנחנו וואו, איך זה קרה? והיא פשוט ככה הגיעה אליו להגיד לו שלום, הוא עושה ככה כזה לכתף. ומה שהיה מרגש בסיפור הזה, העברנו איתה ככה עוד זמן קצר כזה, שעשינו טקס פרידה משותף והכנו לה את ברכת הדרך, ואז שחררנו אותה אל הלהקת דבורים שיש לנו בחצר, ומה שהיה מרגש שבמשך, אני חושבת, חצי שנה, כל פעם שהייתי יוצאת החוצה לחצר, הייתי יושבת ככה באיזושהי פינה על הדשא ומתבוננת כל מה שהייתי רואה ככה שהדבורים בחוץ, והמרגש היה שכמו שאני הייתי נורא בסקרנות והייתי כמהה לראות מה שלומה, אז הרגשתי שזה אותו דבר מהצד השני. הייתי רואה ככה מתוך כל הלהקה את אחת הנקבות ככה מתחילה לקפץ, להתקרב, לפעמים כזה עולה על הגדר לידי, וגם זה היה נראה שכל שאר מסתכלים עליה, מה את עושה? מה את עושה? ולאט לאט, לאט אם הייתי שמה ככה משהו על היד עבורה, אז היא בכלל הייתה ממש מתקרבת ופשוט מגיעה אליי ליד, אומרת שלום כביכול, לפעמים אפילו לא אוכלת, רק ממש מגיעה לראות מה שלומי, ואחר כך חוזרת חזרה לחברים שלה. ו... ו... וזה פשוט היה נורא נורא מרגש, כי כביכול לגמרי חיית בר, אמנם היא חיה איתנו פרק חיים משמעותי, אבל לגמרי אחר כך במשך כמה חודשים חיה את חייה כדרורית פה, חיית בר לגמרי, ועדיין המשיכה לבוא להגיד שלום. וזה המערכת יחסים הזאת שנוצרת, אני חושבת שזה התובנה. המערכת יחסים הזאת שאנחנו יכולים ליצור עם כל יצור חי שנמצא פה בחוץ, שהיא דמית דו צדדית. וזה נורא נורא מרגש הפוטנציאל הזה בעצם, לצאת החוצה ולהרגיש שאנחנו נפגשים עם חבר או חברה שנמצאים שם בחוץ, וכמו שאנחנו שמחים לפגוש אותם, אז הם גם שמחים לפגוש אותנו. אז זה היה אחד המפגשים המרגשים. מדהים. מדהים, גם זה גם מדהים שדרור היה בן שנה והיה חלק מהילד שלכם, חלק מהתהליך הזה, כן. וגם מדהים למי שלא מכיר, חלק מהסיבה שקוראים לציפור דרור, כלומר חופש, זה כי אי אפשר להרגיל אותה לחיות בכלוב, זה לפחות האגדה, אני אומנם לא ניסיתי, אבל הנה אתם הפכתם פה את המשוואה, יצרתם חברות שהיא לא ביחס של שליטה בכלוב, אלא פשוט חברות אמיתית. אז תודה על הסיפור. אז נטע, את גדלת, אני קצת מרשה לעצמי להשמיץ כעירניקית, מי שגדל בעיר ואני כזה, אז אני מרשה לעצמי ממש להגיד ככה, זה הדבר האחרון שמעניין אנשים, זה טבע. גדלת בסביבה עירונית לחלוטין, בהוד ואז השרון, איפשהו, כן. בהוד השרון, ואז איפשהו בסוג של במקרה, כמו שאומרים, הגיעה ההזדמנות או האפשרות להיות מדריכת טיולים בניצנה, בכפר נוער. שם נפתח לך איזה משהו חדש, רוצה לספר רגע משהו על השלב הזה? אני אגיד קודם כל בתור עירניקית גאה נקרא לזה, למרות שהוד השרון הייתה מאוד כפרית אז, אבל עדיין עיר, שאני מרגישה שהטבע נמצא בכל מקום, וגם בחוויית ילדות שלי כילדה, אז הרגשתי שיש המון טבע מסביבי. לפעמים הייתי צריכה לרדת מקומה שלישית והוא היה שם בפארק ובשדות בור ובחורשות שהיו מסביב, וגם אם זה היה בחצר של הגן של ההורים שלי, היה להם גן ילדים עם עץ מאוד גדול שהייתי מבלה בו שעות, היה בו ענף מאוד נוח ככה בעלווה, שאתה מוסתר ואתה יכול להיות נראה ובלתי נראה, רואה ובלתי נראה, וממש, ואם זה בדרך לבית ספר, כאילו ממש היה המון, מבחינתי המון טבע, והייתי שוהה המון המון שעות בחוץ, והיינו גם משפחה מטיילת, אז אני מרגישה שזה לגמרי הייתה, החוויה הזאת של טבע וטיולים היה משהו שהלב שלי מאוד מאוד אהב, ולגמרי היה חלק ממני. וזה גם ככה מה שהוביל אותי, אני מרגישה שאיפשהו בשנות התיכון ככה חיפשתי איך עוד אפשר לשהות בטבע, ואז באזור שלי לא הכרתי עוד חוגי סיור או מסגרת אחרת, ולשמחתי שמעתי על השנת שירות הזאת בניצנה שאפשר להגיע ולהדריך טיולים, וממש במקריות הצלחתי איכשהו להגיע למיון השני של השנת שירות הזאת, שבאמת התמיינו אליה המון בני נוער, ולא האמנתי שאני אהיה אחת מאלה שהתקבלו, אבל לבסוף זה קרה, ובאמת הרגשתי
שמצאתי את מה שחיפשתי, שהגעתי הביתה, שהגעתי למקום שבו מדהים. גם יש עוד בנות נוער משוגעים כמוני שרוצים להיות בטבע, וגם החיבור לטבע כל החיים עשה לי כל כך טוב לנפש, ממש מרגישה שזה היה לי חבר, גם כשהיה מצב רוח רע, גם מצב רוח טוב, גם המקום לחוות הרפתקאות, שממש היה בי גם רצון בלתי מוסבר להעביר את זה הלאה. מדהים. ושם בשנת שירות זה באמת קרה לראשונה, האפשרות גם להעמיק את החיבור לטבע ודרך הטיולים וגם דרך ההדרכה להעביר את זה הלאה ולחלוק את זה עם עוד מדהים. אנשים. מדהים. ממש משמח שהאפשרות הזאת נפתחה בפנייך, ומשם את ממשיכה אני עובר ככה לסיפור חיים שלך בקצרה, כי זה בעיניי הרבה ממה שאת היום, והשפע המדהים הזה שאת נותנת לעולם. אה, עברת לצבא, בכלל לתפקיד שהוא לכאורה ניווט, שזה כאילו לא ממש, אבל גם כן. ושם אחרי הצבא, רציתי להתקבל לחברה להגנת הטבע, וחלק מהתהליך רעיון שלך אמרו לך, תכיני הרצאה על התרבות, אני לא זוכר את השם שלה, לא ירמוכית. אה, לא, על איזה? היתורים, זה תרבות שחיה יתורית, בחרמון. התרבות היתורית, מאזינים של מי שלא יודע מה זה אתה התרבות זוכר? היתורית, דחוף לחרמון. שלחו אותך למטה חצי שעה, תכיני הדרכה, תחזרי, תדברי עליו, כאילו את מומחית מספר אחד, שבתור מי שגדל בעולם הזה של מדריכי טיולים, זה מה שעושים. והעולם הזה שאת חיה אותו היום, של ההדרכה ושל החיבור לטבע, בעיניי הוא כאילו, הוא מתעסק באותו דבר, אבל הפוך, כאילו שונה לחלוטין. ומשם את ממשיכה להדריך בחברה להגנת הטבע כמעט 4 שנים. ואני יודע שיש שם כמה חוויות חזקות, אבל יש סיפור אהוב עליי במיוחד של דורית הדורבנית, שבעיניי גם מסמל איזה אבן דרך, עוד אבן דרך משמעותית בתוך הסיפור שלך, אז אני מזמין אותך לספר. מדהים. אז אני אגיד שלאורך כל הדרך, גם בצבא מבחינתי כשהייתי מדריכת ניווט, אז תוך כדי הריצות ניווט, כאילו עצם זה שאתה שוהה בחוץ, הטבע תמיד שם, ועכשיו אתה יכול להיות בתשומת לב, בעלי חיים הם יותר חששנים, אבל הצמחים שמסביב, או לסימני שדה שנמצאים שם, אז זה מדהים כמה אפשר להרגיש חלק מהטבע בכל מקום. ובאמת הבית ספר שדה היה הפלטפורמה לחיות את הדבר כמה שיותר ימים מתוך השגרה, וככה התגלגלתי, הגעתי כשעוד הייתי בצבא לבית ספר שדה גולן, ומשם להתמיין לתפקיד של מדריכה בוגרת, שבעצם גם מדריכים בטיולים וגם מלווים את הצוות של השינשינים והמורות חיילות. ואז בעצם נפתח תקן בבית ספר שדה הר הנגב, וככה הגעתי להיות מדריכה בוגרת בבית ספר שדה הר הנגב, לשמחתי, כי עוד מניצנה ממש אהבתי את המדבר, ובאמת הגשמתי את הרצון הזה של כמה שיותר, גם הדרכה של טיולים וגם יציאה אישית לטיולים ושוטטות בטבע. והסיפור של דורית הדורבנית הוא קרה בלילה מאוד מרגש, עוד לפני הדורבנית, כי פשוט הייתה הופעה של אהוד בנאי בקיבוץ רביבים, שזה משהו שלא קורה כשאתה גר במצפה רמון, זה קורה פעם ונסענו להופעה הזאת, הייתי עם עוד שתי מורות חיילות ומירב אשתו של אפי, ובעצם בדרך חזרה, על הכביש ככה, בדרך למצפה רמון, לא רחוק משדה בוקר, פתאום ראיתי משהו באמצע הכביש, כאילו חיה שדרוסה, וכשחיה דרוסה באמצע הכביש, אז זה יכול לגרום לעוד חיות שאוכלות פגרים או נבלות להגיע, וזה בעצם מסכן גם אותם. אז עצרתי בצד הדרך כדי לגרור בעצם את החיה הדרוסה הצידה, לצד הכביש. כשהתקרבתי ראיתי שזה בעצם דורבן גדול דרוס, וכשעצרתי בצד הדרך כדי לרדת מהאוטו, אז ראיתי שיש עוד משהו לידי שזז. במבט ראשון לא לגמרי הבנתי מה אני רואה, במבט שני הבנתי שאני מתבוננת על גור דורבנים שהרגע נולד, עדיין מחובר לחבל טבור ולשליה. וואו. השעה הייתה 1:30 בלילה, אני כזה אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? הרמתי טלפון בהתחלה למישהו שככה גם מבין בחיות, ומשהו שאל אותי זה אם אני יודעת מה זה המתת חסד. אמרתי לו תודה, לילה טוב, סגרתי את הטלפון ואמרתי טוב, צריך לנסות, אין מה לעשות. שלפתי את האופינל, שתמיד אני מסתובבת עם סכין אופינל כזאת בכיס, ופשוט חתכתי את החבל טבור,
ובאוטו בלגן שלי תמיד יש כל מיני חפצים, אז מצאתי ככה איזשהו כלי ואיזה מגבת ועטפתי את הדורבנית ונסענו איתה ככה יחד לבית ספר שדה במצפה רמון. ומה שהיה מדהים בחוויה הזאתי זה גם קודם כל הגענו ככה, הגעתי לדירה שלי של הבית ספר שדה וחיפשתי למירב ואפי, אז היה בנות צעירות, אז הם הביאו לי בקבוק עם מטרנה שאני אנסה להאכיל אותה. היא לא ממש זרמה על זה, אבל מה שהיה מדהים לגלות זה שהיא איזה חיונית, זאת אומרת היא ממש אחרי שעה ככה פתחה עיניים והתחילה להתרוצץ לי בחדר, ואני עשיתי את הלילה לבן באותו לילה כי פחדתי ללכת לישון, וממש בילינו יחד זמן איכות. וזה היה גם מדהים ומרגש לראות את היצור הקטן הזה שלפני רגע נולד, מלא בחיים ומין באמת משחקיות, והקוצים הם עוד רכים, אז ממש אפשר ככה אפילו ללטף ולחבק. ועל הבוקר, יחד עם עוד עזרה, מלא טלפונים, גם של אבא שלי ושל הבית ספר שדה, וניסינו ביחד והגענו לעינת בספארי, שמגדלת חיות בר ומתמחה בלרכוך בדיוק את החלב אם שמתאים שיחפה על הקולוסטרום ומה שצריך. ובאותו יום נסעתי עם מירב להעביר את הדורבנית, וזה היה מדהים כי זה היה סיפור הצלחה. היא גידלה אותה, היא התחזקה, והיא הגיעה לספארי וחיה המון שנים, קראו לה דורית הדורבנית, ונראה לי שיש לה ערוץ יוטיוב בפני עצמה, והמון סרטונים, וגרמה לעוד הרבה אנשים להתחבר לדורבנים. אז המסר של הסיפור הזה היה גם איך אף פעם לא לוותר ותמיד לנסות, ואיזה זכות זה להציל חיים ולהיפגש לכזה מפגש קרוב. מדהים, לגמרי. מדהים. זהו, וככה בכלל בחברה להגנת הטבע. אני חושבת שתוך כדי ההדרכת טיולים והיציאה החוצה, תמיד יש המון נושאים לדבר עליהם, אבל הבעלי חיים תמיד שם, ותמיד חיפשתי את הסימני, אם זה עקבות, סימני שדה או כל מיני דברים שדרכם אפשר לחבר לבעלי חיים שמסביב. אז פה אני אעשה עוד דילוג קדימה בזמן. את הופכת להיות אימא, הופכת להיות מורה כדי להתמסר גם לאימהות, ורצה הגורל ועוד צירוף מקרים ופוגשת את אסף בן דוד ומסתכנת מאוד לגביו, מי זה הבחור הזה, מה הוא יודע. אסף הוא המורה גם שלי ושל נטף, של עוד אני מעריך שאלפי אנשים בישראל, הוא זה שכתב את המגדיר גששות הישראלי. ונדלקת על העניין הזה. אני לוקח כמה שנים עד שאת נרשמת לקורס, ובמקרה זכיתי גם להיות תלמיד ביחד איתך ועם אור באותו הקורס, רק שאתכם שנה אחרי כבר הזמינו להיות חלק מהצוות של הקורס של ללמד, וכמה, אני לא יודע כמה, שנתיים או שלוש אחרי, את ניגשת למבחן, התבלבלתי? סייבר טרקר. סייבר טרקר. מבחן הסייבר כן. טרקר שפותח על ידי לואי ליבנברג בדרום אפריקה, שהוא בוחן איתם גששים בושמנים כדי להבין, כאילו, האנשים, התרבות שהיא הכי באוריינטציה לגששות, כלומר הילדים הקטנים שם, אני פוגש אותם פעם בכמה זמן, הילדים הקטנים שם יודעים גששות הרבה יותר טוב המבוגרים הכי מוכשרים שפגשתי בחיי, כולל אלה שמלמדים את זה. אז הוא פיתח שיטה להעריך כמה אתה יודע בתור גשש, וניגש למבחן, ואני קצת ישבי אצבח שקיבלת את הציון הגבוה, את 100 מתוך 100, מה שלקח להרבה אנשים, מה שלקח לאנשים מאוד מוכשרים הרבה זמן להגיע, וממש תחתן על זה. ופה את בעצם הופכת גם להיות, מעבר לחיבור המדהים והרחב שיש לך לטבע, גם כמדריכה וגם כאישה שפשוט מחוברת למהות של זה, לא רק בתור מדריך בחברה להגנת הטבע, והייתי שם הרבה שנים, אתה עסוק בלספר על. פה יש לך את הידע של הידיים הזה, או הידע של הלב, ואת הופכת להיות גששית כמעט במשרה מלאה, בזמן שאת גם מורה במשרה מלאה ואימא. אז אני רוצה לשאול אותך על סיפור, כן, לספר לנו איזה סיפור על גששות, על מה הגששות, האפיק ידע החדש הזה, כאילו, הוסיף לך לתוך הסל המאוד מלא שכבר היה לך. וואו. שאלה תודה בהפתעה. אורי, הבכת אותי עוד יותר, ממש הייתי מובכת.
אני אגיד רק שתחילת ההתגלגלות, אני אחזיר לך בזה, ואני אזקוף לזכותך את הנקודות האלה, כי פגשנו את אסף בן דוד בהתכנסות של אבני דרך, הראשונה או השנייה, שאתה יזמת, אז יש לך נקודות במפגש הזה. ובאמת זה שפגשנו עוד מישהו שדלוק ככה על בעלי חיים ועל עקבות ועל הדברים האלה לגמרי הדליק אותנו. והרבה זמן היינו כמה שנים חברים, ואסף ככה במגיל סיפר לנו שהוא ככה מתחיל את הקורס גששות, והאמת היא שאני חושבת שלקח לנו איזה רגע להבין, היה ממש איזה יום שאור לקח ככה את אסף לסיבוב, והראה לו פה בשייזפים את כל הסימני שדה שהנקרים עושים, את החורים שהם עושים ככה למקם את הזרעים של השייזף כשהם רוצים לפצח אותם, זה סימן שדה ממש מגניב. ואז אסף אמר לו ככה, אתה יודע שאתה מגשש, וזה היה איזה מין תובנה כזאת פתאום להבין רגע אחד מתוך הרבה, שבעצם כל הדבר הזה שעשינו במשך שנים באופן טבעי, להתבונן מסביב ככה מעבר לעקבות, גם על כל מיני סימנים שבעלי חיים משאירים אחריהם כדי להכיר את הסיפור ולהכיר אותם לעומק, בעצם הפך להיות תחום בפני עצמו, שאפשר ממש להעמיק בו, ועם עד אז זה היה אור ואני שמדליקים אחד את השני על דברים שאנחנו רואים, או תוך כדי טיול של, לא משנה אם זה טיול שנתי או כל טיול אחר, שזה תופס איזשהו חלק קטן מתוך מכלול של הדרכה שהיא מגוונת בעוד דברים, בעצם האפשרות לצלול לעולם הזה ולראות שיש עוד אנשים שמעניין אותם זה, שמעניין אותם ממש לצאת החוצה ולגשש כדי באמת להעמיק את החיבור לטבע. יש לגששות המון היבטים, הרבה פעמים האסוציאציה היא קודם כל ככה ההיבט הצבאי והביטחוני, וזה כיף נורא שבשנים האחרונות התנועה הזאת, שהיא מצד אחד, היא כאילו תנועה חדשה למיומנות, אחת הקדומות שיש, שבעצם הייתה מיומנות שכולנו, או שפה שכולנו דיברנו אותה וידענו אותה, אם נחשוב על עצמנו בתור אנושות לאורך רוב ההיסטוריה האנושית, חיינו כציידים לקטים, והגששות לגמרי הייתה כמו שפת אם שלנו, היכולות להתבונן מסביב ולראות, לזהות העקבה שמתוך כל העדר עכשיו הכי שווה לגשש אחריה כי היא הכי טריה, או לזהות עקבות של אריה שהימן אומר שצריך להיזהר מהם, או בכלל להבין את כל ההתרחשות מסביב. והיום התנועה הזאת של לזהות את הסימני שדה, שבזכותם אפשר להעמיק היכרות עם בעלי חיים, זה משהו שהוא ממש מרומם רוח. אז באמת מרגישה, כמו שאמרתי, אושר גדול באפשרות לחלוק את זה, ואני מרגישה שזה מעבר כאילו הגששות היום, באמת מרגישה זכות בהתגלגלות חיים הזאת של גם להדריך בקורס גששות השנתי של מקום מפגש עם אסף, עמרי ועופר ואור, וגם בכל הסדנאות איתך אורי של שפת הפרא, של באמת אפשר לצאת יחד ולהבחין בכל הסימני שדה, להבין את הסיפורים, וזה אינסופי. אני חושבת באמת, אני חושבת שאחד המפגשים המרגשים, דווקא הרבה פעמים ששואלים על סיפור, אז אתה יודע, אפשר לספר על, מצד אחד על חוויה של גישוש של כמעט קילומטר אחרי קרקל בדרום, שאתה יכול ממש לראות את השבילים שהוא אוהב ללכת בהם, ומתי הוא מגביר קצב, ומתי הוא מאט, ומתי הוא מסתכל הצידה ככה מעל הערוץ, ולאן הוא מגיע, ולראות איפה הוא חי, וממש ככה מרגש כזה לחוות כמה שעות ביום של קרקל, שאתה יודע גם שאתה לא מטריד אותו, אז, כי הוא כבר לא שם, אבל אתה לגמרי, אם אתה יודע איך קרקל נראה, ואתה רואה את הסימנים שלו, את העקבות, אז אתה לגמרי יכול לראות כמו סרט טבע בעיני רוחך, שזה ממש מדהים. ומעבר לזה גם זה הרבה פעמים מביא למפגש של פנים מול פנים, אם זה לגשש אחרי, היכולת לגשש ולעקוב אחרי חיה וממש להגיע עד אליה. והאמת שאחד המפגשים המרגשים קרה לי עם יצור מאוד מאוד קטן לאחרונה, כביכול סתם ציקדה, את מי זה מעניין. ציקדה, למי ומצד שלא שני מכיר, זה חרק קטן, סביר שרובכם לא מכירים, אבל רובכם שמעתם אותה, זה מה שעושה את הרעש רקע של היערות אורנים במשך רוב חודשי זה הקיץ. החיה הסול די של בלתי הקיץ נראית. הישראלי, לגמרי. לגמרי. כן, אז ממש היינו באיזשהו מפגש קורס ביער אודם,
באורזייה ככה היה חור בקרקע, וממש היה נחמד שראינו את העקבות שלה, כנראה העקבות היחידות שהיא תשאיר על הקרקע, כי אחר כך היא מבלה את רוב זמנה על העץ, ובעצם נימפה של ציקדה שיצאה מתוך האדמה וממש ככה טיפסה על הצמח הקרוב, כי זה השלב, טקס משמעותי בחייה שבו היא בעצם מתנשלת ומתוך הנימפה יוצאת ציקדה בוגרת. כאילו מה שכיף בטבע שגם הבעלי חיים הגדולים וגם הקטנים, כל אחד מהם מותאם בצורה מופלאה לבית גידול ולעונה מסוימת ולמזון ולכל כך הרבה דברים, שככל שצוללים פנימה זה פשוט פלא. והמפגש הזה היה פלא בפני עצמו. היא ממש ביליתי איתה בסופו של דבר איזה שעתיים. זה התחיל עם הקבוצה ואחר כך הקבוצה המשיכה, ומזל שהיו עוד מדריכים ואני יכולתי להישאר ולהיות ברגע האינטימי הזה עם הציקדה, כי אחת השאלות הכי מעניינות זה כמה זמן לוקח לציקדה כשהיא יוצאת מהאדמה להתנשל, ואיך קורה התהליך הזה, ואיך היא נראית כשהיא יוצאת. התנשלות זה בעצם, היא נראית בצורה אחת, ואז כשהיא יוצאת היא בעצם מקבלת צורה אחרת לגמרי, עם כנפיים, אז זה היה ממש ממש פלא להיות איתה ברגע הזה, ולקבל המון המון תשובות מהטבע עצמו, ממנה, הרבה שאלות שנשאלו, והיא ענתה לי עליהם פשוט בזה שהיא הרגישה נוח בחברתי, לצאת החוצה מהנשל וממש ככה להימתח. יש איזה תהליך מדהים שקורה, ככה איזה לחץ של נוזלים, שהיא ממש נמתחת ככה בכל הכנפיים והגוף, ואז היא מקבלת ככה את הצורה הסופית שלה, רגע לפני שהיא ממשיכה הלאה לעץ לחיי הבוגרים, להזדווגות ולהביא צאצאים לדור הבא. אז כן, זה היה ממש רגע מרגש לחוות, וזה היה נחמד להרגיש שבעצם הזיהוי היה דרך העקבות שלה שראינו על הקרקע. ובדיוק לפני יומיים הייתי ביער רודם, וזה היה מדהים לראות איזה כמות של נשלים, על כל גזע שם של העלונים יש באמת כמות ממש גדולה, אז זה גם כיף עכשיו לדמיין. מדהים. כאילו היית עם כל אחת מהם ברגע הזה, זה ממש נחמד, מרגישה חיבור לכל אומת הציקדות. מדהים, סיפור מרגש במיוחד. מרגש במיוחד. כן, וואי, נטע, ממש תודה על הדרך המיוחדת שבה את מביאה. הרבה פעמים בשביל אנשים טבע זה דבר שצריך לדעת עליו, ויש לך את זה בגדול, את הבנק ידע בלתי אפשרי הזה, אבל במקביל גם יש שם את החיפוש אחרי מערכות יחסים. אני מרגיש שממש בשלושת הסיפורים שסיפרת פה יש כל כך הרבה לב וכל כך הרבה מקום, רצון למפגש ותבוננות שהיא בגובה העיניים ולא רק בתיאוריה. אז אני רוצה לשאול לך ממש לקראת סיום, מי שרוצה לפגוש אותך וגם לצאת החוצה ולהסתובב ביחד ולראות דברים, אז איך אפשר לעשות את זה? וואו. אז, אז קודם כל אני מרגישה, רוצה להזמין את כל מי שרוצה להיפגש עם הטבע, קודם כל לזכור שהטבע תמיד נמצא שם בחוץ, וממש כל מה שצריך זה לצאת החוצה, וזה גם לא חייב להיות לטבע פראי ומרוחק, זה ממש יכול להיות בחצר של הבית. יש המון סיפורים שחוויתי ממש פה במרפסת, וכל מה שצריך זה באמת עיניים סקרניות ולב פתוח, והרעיון, להסתובב עם הרעיון הזה של להיפגש עם הטבע כמי ולא רק כמה. הרבה פעמים מדהים. אנחנו יוצאים והטבע הוא סוג של תפאורה להתרחשות האנושית שלנו, ובאמת אני חושבת שההזמנה העיקרית היא באמת לצאת ולהיות בנוכחות ברגע עם הטבע ועם כל מארג החיים המופלא שבו, ואז באמת הקסם הזה קורה. ושמחה להזמין, יש לנו קורס שנתי שקוראים לו שפת הפרא, שהמהות של זה בדיוק כל מה שדיברנו כאן עכשיו, זה לצאת ולהיפגש בעזרת המיומנות של הגששות ושפת הציפורים והמודעות עם כל החיים שמסביב. אז זה קורס שנתי שהוא חמישי-שישי, ואנחנו ממש מזמינים אתכם, מי שרוצה לגמרי מוזמן להיות בקשר בפרטי. ויש קורס גששות שקורה, שזה ממש להעמיק במיומנות של הגששות דרך מקום מפגש. והיום התהוותה גם השתלמות מורים של ארגון המורים, שלשמחתי הצלחתי להכניס גם למשרד החינוך, כדי שגם מורים יוכלו לחוות את הדבר. וכמובן שאנחנו מדריכים גם בהתכנסויות, אורי, של שפת הציפורים,
ועוד מעט מתחיל להיות קורס חדש שנקרא שפת המקום, שגם בו הדברים האלה יבואו, וכיף שיש כל כך הרבה דרכים, מלבוא ליום אחד או 3 ימים לקורס שנתי, ממש מזמינה אתכם להצטרף לתנועה הזאת. אני אגיד על עצמי שזה ממש ממש מבחינתי היום כמו אוויר לנשימה. אם פעם חשבתי שזה מותרות, אז היום אני ממש מרגישה שזה לא, שזה לגמרי צורך שהוא חלק מהצורך הבסיסי שלנו, וכל מה שצריך זה לזכור את זה ולתת לעצמנו לצאת החוצה, כי הטבע הוא באמת באמת מרפא. היום יש גם כבר המון גישות שמדברות את זה, אז זה לגמרי רק לתת לעצמנו את הזמן הזה. זהו, המון המון מדהים. תודה. נטע ברגהאוס, תודה רבה רבה, היה לי לעונג. וואו, גם לי, אורי, תודה רבה, ואיזה כיף חצינו את ללכת איתך המבוכה. את הדרך הזאת. חצינו את המבוכה.